הלו. בוקר טוב, אדוני, מדברת קרמלה ממפעל הפיס. קרמלה? מה? זה לא אראלה? לא, אני קרמלה, אני מתקשרת לאלה שלא זכו. מה זאת אומרת? לא, מי זה לא הבנתי מי... אדוני, התקשרתי לבשר לך שלא זכית השבוע ב-200,000 שקל! לא, מפגרת לגמרי זאת, מה? אדוני, אין לי את כל היום בשבילך, אני צריכה להתקשר ל1.5 מיליון מנויים שלא זוכים בכלום כל שבוע. יש לי עבודה מאוד קשה, אני לא עושה בית זונות כמו אראלה שמתקשרת רק להוא שזכה. עוף לי בהקו, אדוני. ביי, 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 ביי. רוצה שקרמלה תתקשר גם אליך? תמשיך להיות פרייר ולהיות מנוי של מפעל הפיס. וגם אליך קרמלה תתקשר כל שבוע לספר לך במה שוב לא זכית, יא אידיוט.